שמע, השבוע קמלה האריס, סגנית נשיא ארצות הברית, הגיעה מה זה, קולג' או משהו כזה, דיברה בפני סטודנטים נדמה לי, וקמה הסטודנטית ואומרת לה, איך אתם מסוגלים להעביר כסף לישראל שמבצעת רצח עם אתני. זה מטורף. כן, אלה המילים, זה כאילו, מטורף. לא בערך, כבר זה לא, זה לא הכיבוש, אתה יודע, שכובש את עם אחר, לא, מבצעת רצח עם אתני, זאת הקביעה. ואפרופו דרך אגב, על איזה כסף מדובר? הכסף של כיפת ברזל, זאת אומרת, נשק כן, הגנתי, נשק הגנתי. שבא להגן על ישראל, לא על יהודה ושומרון, כן? על ישראל הקטנה, זאת אומרת, זה ממש לא בכיבוש, זה אנטי-ישראליות בצורה כן. הכי חדה והכי, כבר אפשר להגיד נכון. אנטישמית שלא להגיד נאצית שמגיע. ואז קורה דבר מדהים, שאתה מבין שיש לו שורשים מאוד עמוקים. קמלה האריס לא רק לא מגנה אותה, זאת אומרת, מה זה, איזה מין דברים האלה, בשום פנים ואופן, יש דרך לגנות דברים שהם indispicable, כן? שהם בלתי נסבלים. כשקמה איזה מיני שערה, היא אומרת, לא, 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 זה זכותה לומר את הדברים, זאת האמת שלה, כן? ויכולה לומר את זה, אתה יודע, כלומר, גם לא מגנה, גם לא... היא נתנה לגיטימציה לעמדה מטורפת. אני שצייצתי את זה. והיא האישה השנייה הכי חזקה, אולי עוד מעט תהיה הכי חזקה שיש בעולם. בכל רגע יכול להיות נשיאת ארצות הברית, ואתה יודע, זה היה מדהים בעיניי, זאת אומרת, היא גם לא גינתה, ותמיד... תיקח, אתה יודע, שמה שאנשי ציבור אומרים בציבור, זה כאילו הרבה יותר מתון ממה שהם חושבים באמת. אז היא לא רק לא מגנה, גם מגנה על זכותה להחזיק את האמת שלה. ואתה אומר, מה היא חושבת באמת בחדרי חדרים? זה עוד יותר קיצוני. ומה זה כל הפוסט הזה? יותר קיצוני מזה זה הקיר. אבל בוא נדבר עם מי שמבין, ונגיד בוקר טוב לידידנו, דוקטור גדי טאוב. מומחה לארצות הברית. בהחלט. בוקר טוב, מיכאל, בוקר טוב, אירן. שמע, גדי, לאחד כמוך שחוקר את ה... גם את ארצות הברית באופן כללי, אבל גם את ההקצנה, את הפוסט-מודרניזם שפשע בארצות הברית, ובמובן הזה ארצות הברית תמיד מקדימה את ישראל בקצת. עד שהקרן החדשה מדביקה. כן. בשבילך, כאילו, הסיפור הזה שקמלה האריס זה הכל. זה כאילו, I rest my case האולטימטיבי, לא? לגמרי, לדעתי, היא לא מרגישה בכלל שהיא עשתה משהו מוזר. זאת אומרת, אולי להגיד למאזינים מה קרה פה, אני לא יודע, אמרתם... נתנו איזה הקדמה, אבל אנחנו נשמח לשמוע ממך בצורה יותר... זה סטודנטית פרנצ'י ממוצא תימני ואיראני, ותשים לב, זה חשוב דבר הזה, כי כל התעמולה עכשיו של ממשל ביידן, כולה עוסקת בזה להפוך את המפה של המזרח התיכון, ככה שהיא כל הזמן מזכירה את הרעים בתור סעודיה וישראל. זאת אומרת, להפוך את הבריתות ככה שעכשיו מי שצריך להגן עליהם זה איראן והחות'ים בתימן. אז זה ממש מתלבש מכל הכיוונים לקמלה האריס. אני לא בטוח שהיא אפילו ערה לכל הרבדים האלה. פשוט היא שמעה מישהו שמדבר בשם הקורבנות. הפוסט-מודרניזם, במקום מוסר, הוא מציע את הקורבנות. זה שאתה חלש, זה שאתה קורבן, או מצטייר כקורבן, או יכול להצטייר כקורבן, זה הופך אותך לצודק מוסרי. הדבר הזה... צודק ואומר אמת. זה גם לא חלש, זה מוחלש. זאת אומרת, מישהו גם החליש אותך. אין חלש, יש מוחלש. ברור, אבל הדבר הזה, שבו החלש הוא הצודק, זה המצפן המוסרי הכי עקום שיכול להיות בעולם, כי כל מי שמנצח טועה. זאת אומרת, לפי המצפן ספן העקום הזה, הנאצים המסכנים, קורבנות הכיבוש הרוסי, צרפתי, בריטי בגרמניה ב-1945, הנאצים המסכנים, הם צריכים להיות עכשיו הצודקים. הדבר הזה שמי שהפסיד, או מי שחלש, או מי שצודק, זה מצפן מוסרי מעוות. אבל הסטודנטית הזאת, מה היא עושה לה? אם הסיפור הקיצ'י הזה, על זה מחנכים סטודנטים, והם יוצאים לעולם מטומטמים, פשוט מטומטמים. כי בכל מקום הם רואים מה, הרי הם מטפלים ברגשות אשמה שלהם, אז בכל מקום הם רואים את שואת האינדיאנים, נכון? אז אמריקה אשמה בהכל, ואנחנו אשמים בכל, ועכשיו צריך לשמוע את הקולות המושתקים של האינדיאנים, שהאמריקאים רצו, והנה, ישראל עושה אותו דבר לפלסטינים. רצח אתני. כן, אז מישהו כתב לי, גדי, מישהו כתב לי, מה אתה רוצה? אנשים מסוגה שקמלה האריס, או אולי תרצה 10 מעלות שמאלה בארצות הברית, שקמלה ערה לקולות. היא לא הכי קיצונית, אבל היא ערה, היא שם, היא בספירה הזאת. היא בפרוגרסיבים, מה זאת אומרת? היא מציגה את הפרוגרסיבים. חושבים שארצות הברית עצמה ביצעה וקמה על מין חורבות של מין רצח עם אתני כזה לאינדיאנים, והתנקרות לכושים. אז מה אתה רוצה לגבי ישראל? זה ברור מאליו. כי כל הדבר הזה עומד על שנאה עצמית.
וקמלה האריס רחבה על זה כי נוח לה, כי היא יכולה להצטער כוומן אוף קלור, כי אישה צבעונית, למרות שהיא ג'מייקנית והודית, שזה בכלל לא, היא לא סיסטר, היא לא מבחינת אפו-אמריקאים, היא לא שייכת לזה, היא פשוט רחבה על זה. עכשיו קמלה האריס זה בנאדם אופורטוניסט, היא הייתה התובעת הכללית של סן פרנסיסקו, תובעת מרושעת ואכזרית במיוחד, שאתה יודע, כמו הפרקליטות הישראלית, המטרה זה להרשיע, ולא משנה, גם אחרי שהוכח שהוא צודק, היא תמשיך להילחם על זה שהוא יהיה בכלא. אז היא, זאת לא מדבר על זה, שהיא... בוא נגיד ככה, כדי לא להישמע, כדי לא להגזים חלילה. תגזים, הכל בסדר. היא הייתה, היה לה בגיל 27 או משהו כזה, רומן עם ראש העיר שהיה בן, או בכיר אחר מאוד, באמת זה היה ראש העיר, שהיה בן 60 ומשהו, וכך נותה לטובת הכללית, במקרה. לא היה פה ניגוד עניינים, לא היה פה ניגוד עניינים בכלל. במקרה, טוב, היא זה... הייתה זוגו. הם לא עברו את הבית הספר של פרקליטות מיסוי וכלכלה, אתה יודע, לניגודי עניינים. כן. הניגודי עניינים זה לחלשים. אתה חושב שאין שם יחסים? איפה אתה חי? טוב. את היחסים בתוך הפרקליטות אני לא מכיר, אבל אני מכיר את הנטייה של הפרקליטות מכל מיני דברים. יש לי חברים שהם עורכי דין, כמוך, עורכי דין פליליים, הרי יודעים את הדבר הזה רק לא מזמן, אז זה שזה בחור אתיופי שהגיע עם בעיות מזכות בווידאו, והפרקליטות מתעקשת להגיש ערעור אחרי שהוא זוכה. למה? כי אנחנו אמרנו ואנחנו נלך עד הסוף. זה הסכנה הכי גדולה עם מוקדי כוח. אז קמלה האריס היא מהסוג הזה של האופורטוניסטים. מפעם רצה להיות מועמדת המפלגה הדמוקרטית לנשיאות, והעיפו אותה בביתה, כי פשוט היא בן אדם מביך. וגם תוך כדי האשימה את, אני מזכיר לך שהאשימה את ביידן, דאז, שהיא מאמינה למתלוננות, כן? תכף נדבר על זה, כי זה באמת הרובד הנוסף. כן, ואז כששאלו אותה על זה, היא צחקקה והיא אמרה בראיון עם סטיבן קולבר, הוא אומר, אבל את אמרת עליו שהוא ככה וככה, את אמרת עליו שהוא אנס, את אמרת עליו שאת מאמינה מתלוננת, אמרת עליו שהוא גזען, היא אמרה בעצם שלב, היא רחבה גם על זה. אז איך היא עובדת איתו? היא צחקה, יש לה שיטה, כשהוא שואלים את השאלה, היא צוחקת, ומה היא אמרה לו, מה היה הטיעון שלה? סטיבן, it was a debate. זה היה דיבר, עכשיו אתה מבין מה היא אומרת? זו הייתה אמת לשעתה. זה אותו דבר. אבל זה בדיוק מה שהיא אמרה, זה בדיוק אותו דבר. הוא אומר, סטיבן, אז מה אמרתי את זה? זה השימושי באותו רגע, מה זה קשור? זה אמת לשעתה. עכשיו הנה אנחנו מגיעים בדיוק למה שהיא אמרה לסטודנטית. זה מה שמעניין אותי. לסטודנטית היא אמרה, שהיא מכבדת את האמת שלה, ושחשוב שהאמת שלה תשמע. עכשיו זה דבר הזה, אתה יודע, הם לוקחים את זה רק כשהאמת הזאת מתאימה להם, כי זה לא היא הייתה אומרת לה, תשמעי, אני חושבת קמלה האריס שאת גזענית. אז היא לא תשמעת לו, תשמעי, זה חשוב שהאמת שלך תשמע. כן, או שטראמפ היה נשיא ארצות הברית הכי טוב, היא הייתה אומרת לה איך את אומרת דבר כזה, כן? ברור, כי אחרי זה היא נתנה להרצאה על פלורליזם. אחר כך היא אמרה שזה חשוב שכל הקולות יישמעו, ודמוקרטיה לכל אחד יש קול וזה. זה האנשים שמנסים להפליל את הימניות. אבל גדי, הדבר המעניין, במיתוי זאת, ואני בכוונה מתעקש, זאת האמת שלך, וזכותך לומר אותה, שאין משמעות לאמת מבחינת הפוסט-מודרניזם הקלאסי. תכף נגיע על זה ונשווה פה ליאיר לפיד וחברים כאלה, כן? אבל אין משמעות להם, זו האמת שלך. ואין אחת. כל אחד איך שיחזיק את האמת שלו וזכותו להגיד אותה, גם זה, אתה יודע, באינטרסים, אבל זה הסיפור. הניתוק המוחלט מהעובדות, אין עובדות. זה הדבר שמשחית את הדיון הציבורי, כי שוכחים מה התוצאה של זה. לאמריקאים מוכרים את הפוסט-מודרניזם, לכל אחד יש אמת שלו כדבר דמוקרטי. כדבר, הנה, אנחנו לא, אין לנו אמת שנכפה אותה על כולם. לכל אחד יהיה את האמת משלו. ושוכחים שבחברה נורמלית, האמת היא הנשק היחיד של החלשים. מי אומר שאין אמת? אנחנו תמיד מסתכלים על השלטונות הטוטליטריים, כאילו הם אומרים שיש רק אמת אחת. אבל זה לא מה שעושים שלטונות טוטליטריים. שלטונות טוטליטריים מרגילים אותך לזה שאין שום דבר שהוא אמת, רק מה שאנחנו נגיד לך. וכמו שאומרים, גילו חוקרי הפרופגנדה הטוטליטרית, הטוטליטריות משפילה אותך ככה שהיא מכריחה אותך להגיד דברים שאתה לא מאמין בהם. ככה שוברים אותך. עכשיו נתן לכם את הדוגמה המדהימה בעיניי, כי אורוול הוא גאון, וג'ורג' אורוול חזה את כל זה. ראי, זה 1984. שחוקרים, מה עושים לווינסטון סמית, שם הגיבור של הרומן ב-1984? המפלגה עוקרת לו את רעיון האמת מהראש. הרי הוא מכניסים אותו שם לזה, ומגיע אובריין, הנציג של המפלגה, והוא חוקר אותו ואומר לו, כמה זה 2 עוד 2? הוא אומר לו, 4. מה, המפלגה אומרת שזה 5. כמה זה 2 עוד 2?
הוא אומר לו, זה ארבע, בום, מכת חשמל. וככה זה ממשיך וממשיך, עד שבסוף הוא אומר, טוב חמש. הוא אומר, טוב חמש, תותנים לו עוד מכת חשמל. הוא אומר, אבל למה? אמרתי שזה חמש. הוא אומר, כי אתה עוד לא מאמין. זה הטוטליטריות. עכשיו אני רוצה לשאול אותך, גדי. אבל מיכל, בסוף האנשים האלה, מה הם עושים? הם מפעילים את המשטרה כדי להשתיק דעות. זה מה שהם עושים. מה זה הפוליטיקלי קורקט מפעיל לחץ קונפורמיסטי, ועכשיו מפעילים גם את המשטרה כדי לרדוף ימנים. מה זה קאנסל קלצ'ר הזה, ומה זה אנשים שמפטרים אותם, ומה זה ההפללה של הפגנה בקפיטול היל. ומה שעושים ברשתות החברתיות שמשתיקים כל פעיל ימין? אנחנו זוכרים גם את המרצים שמנסים להביע קול אחר, שמנסים להתנגד לדבר הזה בארצות הברית, בקנדה, כמובן הסיפורים של ג'ורדן פיטרסון וכו', שכלפיהם ממש, אתה יודע, מופעל טרור אינטלקטואלי. ואני רוצה... מסכנים לך את כן, ואני רוצה... עכשיו זה גם משטרה, ותשימו לב רק בערת שוליים. אם המשטרה ניסו להדיח את טראמפ, ה-FBI ניסה להלביש עליו עלילה מוחלטת, אנחנו עכשיו יודעים את זה, זה כבר לא תיאוריה ולא קונספירציה. ומה זה אצלנו? מה זה תיק 4,000? מה זה הדחת נתניהו? נתניהו באמת הפסיד בבחירות? נתניהו הצליחו להחתים אותו על ידי רדיפה פלילית, ככה שחלק מהבוחרים שלו השתכנעו שהוא מושחת. ככה שבמקום להיות על 45 מנדטים, אז הוא הגיע למה שהוא הגיע, והמנדטים הלכו לאופורטוניסטים אחרים. גדי, אני רוצה לשאול אותך, תראה, דיברנו קודם על הפוסט-מודרניזם האמריקאי, מי שעוקב כמוך, כמונו קצת, רואה שזה באמת תופעה של, אני יודע מה, 10-15 שנה האחרונות, בוא נגיד מאז שאובמה, ודאי מאז שאובמה עלה וכו', והביא את השיח שלו, ואתה מסתכל על, באמת על הפלגים הקיצוניים של המפלגה הדמוקרטית, וזה מדחי לדחי, וכמלה במובן הזה קורצת, יודעת מאיפה היא באה ויודעת מאיפה באים התומכים שלה ולמה הביאו אותה. אבל בארץ, בארץ זה נכנס. הממשלה הזאת, כמו שהגדיר אותה לא אחר מאשר אחמד טיבי שלנו, היא הממשלה הפוסט-ציונית הראשונה, הפרו-פלסטינית הראשונה, לא יודע איך לקרוא, ישראלית פלסטינית, בעצם הממשלה הפוסט-מודרניסטית הראשונה. ולכן גם היא לא תגנה את מה שעשתה קמלה האריס. כי אין לה דרך, זאת האמת שלה. ולכן גם כל ההתנהלות של... הייתי אומר של יאיר לפיד, כן, בהקשר הזה ובהקשרים אחרים. אין לנו ערכים, אין עקרונות, אנחנו הנורמליים, אנחנו הטובים. זה ממש מדהים, המילה הזאת נורמליות, זה ממש מדהים. היאיר לפיד זה בו נתקיימה ממרתו הידועה של גרושו מרקס, יש לי ערכים, ואם זה לא מוצא חן בעיניך, יש לי גם ערכים אחרים. אז זה, אין לו, הבן אדם, אני כל הזמן אומר, אומרים שהוא שקרן. חלול. כי הוא אומר אי אמת המון פעמים. הוא אומר, הוא לא בדיוק שקרן. הוא באמת פוסט-מודרני, כי אין לו אמת. בדיוק. ויש לו רק את מה שמועיל להגיד באותה שעה. הרי יש סרטונים, אין סוף, ראיתי את מולינון מגל פרסם על משהו, שהוא אומר משהו, ואז אתה מראה שהוא מכחיש שהוא אומר את זה, שהוא אומר משהו, ואז הוא אומר את ההפך הגמור. ובאותו פאטוס, מפני שבן אדם שלא מאמין שיש באמת מציאות, אלא הוא, זה לא שהוא יודע פילוסופיה, זה פשוט הוא גדל בעיתונות שיש לה אתוס של משרדי פרסום. ומשרדי פרסום, לא צריך להגיד את האמת. אתה רוצה צריך למכור לציבור. הבעיה של האוטו שלך, שהוא קטן, אתה כותב עליו greater space. נכון. אתה כותב את ההפך, כדי שאנשים לא ישימו לב לבעיה. אז אנשים שהתחנכו בדבר הזה, יש רק יחצנות. רק יחצנות, אתה יודע, עכשיו הוא הצטלם בבחריין, אחרי שהוא, אני לא זוכר מה הוא אמר על ההסכמים האלה בכנסת. באחת ההצבעות נדמה לי שהוא לא היה אפילו, אבל כן. אני לא בטוח. אין אבל, לו שום בעיה אבל, עם זה, זה לא בכלל לא פקטור. הוא אומר, אנחנו ממשיכים לעבוד 100 ימים לזה. אתה מסתכל על הדבר הזה ואתה אומר, אין שום משמעות למילים. הבן אדם באמת חושב שיש רק אינטונציה. למילים יש רק מנגינה, והנה זה נשמע טוב. עכשיו, כשאתה במשרד החוץ, מה זה עושה? הנאום האנטישמיות הזה, זה היה מתנה לכל האנטישמים בעולם. יש לזה השלכות מדיניות אמיתיות, ההצהרות של שר חוץ. בואו לא נתבלבל. נכון? כן, זה, הנזקים, אני לא יודע אם ראיתם גם את המאמר שלו על החזון החדש. היינו, בארץ. שבו הוא בעצם אומר שכל הריאליזם המדיני של נתניהו, זה הכל... זה מסכסך, זה קטן. אנחנו כולנו אנשי העולם הגדול. טעות עצלנית, זה נתניהו פשוט עצלן, אתה מבין, מול יאיר לפיד החרוץ. הוא עצלן והוא נתן לנטיית הלב החמוצה שלו להתגבר על עצמו. במקום שיתוף ערכים, מאחורי כל המילים האלה, הקהילה הבינלאומית, שיתוף ערכים וזה, מסתתר מה? מסתתר הפיכתה של ישראל למדינת חסות שתקבל תכתיבים מאמריקה, מדיניות אפס הפתעות, שמענו על זה, ותיתן לקהילה... אבל גדי, אני חייב לומר לך משהו, ואז עירן נשאל אותך שאלה. והרוסים מזלזלים בנו מהרגע הזה ומתחילים לא לשפור אותם בסוף. אני חייב להעיר הערה, כאילו קצת יותר פילוסופית כזאת, גדי.
לא יכול היה להיות אדריכל אחר לפוסט מודרנה הזאת מאשר יאיר לפי, כמה שהשמצנו אותו. נכון, אדם, נכון. אפילו אחרים, כמו אני יודע מה, גן, כמו אנשים שנמצאים אפילו בשמאל הישראלי, לא היו יכולים להיות אדריכלים של הדבר הזה, כי כדי להצליח להביא את כל האופורטוניסטים מכל המקומות, אתה חייב להיות באמת אדם נטול ערכים. אתה חייב להיות באמת אדם שיכול לעשות הפוך, ובמובן הזה הוא סוג של גאון, או מי שניהל אותו הוא גאון. או לענות את הבוחרים שלך בלי למצמץ. אבל גלי, אני רוצה לנצל אבל שנייה את העובדה שאתה איתנו, ואתה מומחה לארצות הברית, ואני זוכר בזמנו שקראתי את מה שכתבת בענייני הבחירות בארצות הברית, אנחנו מגלים עכשיו כל מיני גילויים חדשים שמאוששים אולי חששות ישנים. אומר פה עד רשף בפייסבוק על הזיופים שהתגלו באריזונה. מה אתה יכול לספר לנו על זה? אני יכול להגיד לך, קודם כל, כל יומיים אני רואה מי שכותב עליי ברשת שאמרתי שטראמפ ניצח בבחירות. אני בערך שבוע אחרי הבחירות אמרתי כבר, אל תבנו על שום דבר שיצא מעונות בחירות, כי אף אחד לא יהפוך תוצאות של בחירות בארצות הברית. אני לא יודע אם העונות, ככל שהתגלו ובטוח שיש, הן ברמה כזאת וממוקמות אסטרטגית ככה שהן יכולות לנסות, שהן יכולות לשנות את התוצאה, אבל הסיפור החשוב הוא בכלל לא הרמאויות המובהקות. הסיפור החשוב הוא זה שפתחו את הדלת באופן כל כך גורף לרמאות חוקית. כן, זאת אומרת, למה שנקרא ballot harvesting. אדם יכול לבוא עם תפסי הצבעה של 30 אנשים ובלי תעודות זהות. להגיש אותם, כן. והדבר הזה, עשו אותו לחוקי. עכשיו, אנשים לא לגמרי ערים לזה, שמרק צוקרברג שם $500 מיליארד במה שהוא נקרא הנגשת הבחירות בתקופת הקורונה, שזה הוא העמיד במחוזות דמוקרטיים בעיקר, תיבות ברחוב, שאפשר לבוא ולשים בהם את התפסים. שמע, אין ספק. אתה יודע, בכל מיני מקומות, תיבות ברחוב, אתה יכול לבוא ולשים כמו בדואר, למה שלא תשים 6? גדי, אנחנו חייבים לסיים, והשיחה מרתקת, ואפשר, אתה יודע, להמשיך איתך גם עד 12, אנחנו נעצור פה, אבל אין ספק שהשמאל, הדמוקרטים, כל הזרם הזה הוא הרבה יותר טוב בבירוקרטיה, הרבה יותר עירני, ורק נותר, אתה יודע, לשמור על איזה זיק של תקווה לבחירות הבאות, שכל המאגרים נכנסים, ואתה תהיה בטוח שהמפלגה הדמוקרטית תנסה לחסות את כל החורים, אבל אנחנו חייבים לרוץ קדימה. דוקטור גדי טאוב, תודה רבה לך על הדברים המרתקים. תודה לכם.